ביבי, יאללה. בוא נמשיך הלאה. ונחזור למבצע עצמו, שלום לאלוף במילואים יצחק בריק. שלום, שלום. חבר תנועת הביטחוניסטים היום, מי שנציב קבילות החיילים, וידוע כמבקר של מערכת הביטחון, הוא מצביע על לא מעט פינות אפלות בצהל. אז ניצחנו אלוף בריק? בגדול, ממש לא, ותן לי כמה משפטים ותבינו על מה אני מדבר. אתה מפתיע? בבקשה, אלוף בריק. במבצע שומר החומות, אני אתחיל משם, ישבו באולפנים, פרשנים, מדושני עונת, פוליטיקאים ואלופים בדימוס, וסיפרו לעם ישראל על ניצחון ענק שהוריד את ראשם של החמאס והג'יהאד, והם ילקקו את פיציהם לפחות לעשר שנים הבאות. לאחר המבצע, הוזמנתי לפאנל בערוץ 12, לשיח על הצלחת המבצע. כשהגיע תורי אמרתי שנכשלנו בגדול. המטוסים שלנו, כל חיל האוויר, לא הצליח בעשרה ימים לעצור את אש הרקטות של החמאס, קצב של 400 ביום, מדי יום סך הכל 4,360. פחדנו לבצע את ההונאה פן מישהו ישרת, כלומר לא הוצאנו כוחות מעבר לגבול, על מנת למשוך את החמאס לתוך המנהרות, ועד עם המטוסים להפציץ ולהרוק מהם מאור. נסביר רק שזה פרשה, כישלון ההונאה של פרשת המטרו. בדיוק, אבל שילמנו על מחירים כבדים מאוד ב-16 מיליארד שקל, גם מבחינת הקיפאון של הייצור בדרום, גם מבחינת עלות המפצצות, ובעצם לא הצלחנו גם לפגוע להם כמעט באנשים, אבל חמור מכך לא גם בתשתיות ייצור של משגרים ורקטות שנמצאים עמוק מתחת לאדמה, מתחת לרכוזי החלופיה, מתחת לבתי החולים, וכל הפאנלים האלה סיפור אחד גדול. והנה, אני לכם אומר, נצרב בתודעת החמאס והג'יהאד באותו שומר החומות ניצחון גדול. זה מה שאמרתי, מהר מאוד ניסו לקצר את מה שאני אומר, כרי... ומאז לא הזמינו אותך. לא, כן, אבל תקשיב, עכשיו בוא נלך למבצע עלות השחר. בניגוד למה שנאמר בפאנלים האלה ובניצחונות הגדולים שסיפרו לעם ישראל על 15 שנה שקט, המבצע הזה מגיע אחרי שנה וחודשיים, כאשר שוב חווינו בשלושה ימים האחרונים את אותו ריטואל מביך של פרשנים באולפנים מדושני עונג המדברים על הצלחות כבירות. ועכשיו תגידו, אני אגיד לכם מה לדעתי קרה פה. המבצע מסתיים ללא פגיעה במשית בג'יהאד באמצע הלחימה שלו. אנחנו מדברים על כמה בודדים אלוף בריק, סליחה שאני קוטע אותך, מדובר על הוראה שנפגעו שני ראשי גדודים, ושכל האמל"ח שלהם, לא, אני אתן לי, אני אמרים לך, אתה תוריד או תעלה איך שאתה רוצה, האמל"ח שלהם בבסיסי ייצור, זה מה שכתוב בעיתונים. אז בואו אני אספר לך את האמת. אז בבקשה, בשביל זה יש את ערוץ גלי ישראל. אז בואו אני אספר לך את האמת. כל שדות הייצור שכל סבב ומספרים שאנחנו פגענו בהם לקשקוש אחד גדול, הם נמצאים שדות ייצור אלה של רקטות מתחת לאדמה, מתחת לבתי החולים, במרכז האוכלוסייה, שם אי אפשר לפגוע בהם. אנחנו יורים שוב ושוב על אותם בסיסים שכבר ריקים ולא פוגעים באמצעי ייצור, ואם פוגעים במשהו זה כמה קנים של רקטות ומרגמות, ב-15-20 שפגעו עכשיו, זה כלום לעומת מה שיש להם מתחת לאדמה. כלומר, אנחנו באמת לא פוגעים באמצעי, גם דרך אגב בצוק איתן. אז מה צריך לעשות? מה? אז מה צריך לעשות? איך היה צריך לנהל את המבצע הזה ובכלל? לא, אני אגיד לך את הקטע הגדול, תנו לי עוד שנייה. יותר מכך, אנחנו בעצם גם לא פגענו להם באנשים. עכשיו לגבי הריגה של שני המחטים. כן, הרגנו שני המחטים, אבל זה כאילו זה לא עומד בראייה האסטרטגית הכוללת. את השני המחטים האלה יחליפו, וגם אחרי שהם נהרגו, המשיכו לראות את הרקטות שלהם ביתר סט, כולל התל אביב. אני הייתי בטוח שזה כמעט כמו מלחמת ששת הימים, או מלחמת יום הכיפורים. אתה יודע, במלחמת יום הכיפורים תמיד מדובר על הקרב האווירי הגדול, שהפנטומים יצאו לצילום, ואחרי זה המטוסים הסורים קפצו עליהם, והיה קרב ענק, ופתאום צהל הגדול עם איזה גאפ, אני יודע, גאפ, לא יודע איך קוראים להם, ג'יהאד איסלאמי, אז כמעט שם של חברת תופנה מאמריקה, מייצרים לנו פה. זה בעצם מה שקורה פה. רק שנייה, תנו לי עוד שנייה, אני מגיע לפאנץ' הגדול, לפעימה הגדולה, מה שנקרא. כלומר, גם הרג שני המח"טים לא משנים את התמונת מצב, מבחינה אסטרטגית ומערכתית. יחליפו אותם, הם ימשיכו, הם כמעט לא נפגעו, אבל הפאנץ' הגדול בכל הסיפור הזה, חבר'ה, אתם לא עוסקים בו,
ומתעסקים תמיד באירוע, והצבא מצליח להוביל אתכם שולל בנושא הזה, זה מה שיקרה במלחמה הרב-זירתית. שימו לב, מה שקרה היום מול החמאס... רגע, רגע, מה זה מערכה רב-זירתית? אנחנו מבינים, הציבור לא מבין. אולי. מערכה, אז אני אסביר. היום האיום שגדל בשנים האחרונות מול ישראל זה 250 אלף טילים ורקטות, שאלפים מהם הם מדויקים, עם מאות קילוגרמים משקל, עם כתבנים, מאות כתבנים, שיעופו מדי יום 3,000 ממוצע על מדינת ישראל, למטרות הסטרטגיות והאוכלוסייה, יגרומו לאסון נורא. יש להם 5 זירות לחימה במקביל, מהחיזבאללה, שמרזיק גם הרבה מאוד טילים, וגם 10,000 לוחמים שעברו את הגבול ברגל, הסורים שחוזרים לעצמם עם הרוסים, ומיליציות שיעות עם טילים שנמצאים בסוריה, בירת ובתימן, אנחנו צפויים אינתיפאדה שלישית שתתפרץ כתוצאה מהמלחמה הזאת, שאלפי אנשי תזים עם נשק שיעשו לנו בלגן אדיר שנצריך כוחות גדולים. אנחנו צפויים לחמאס והג'יהאד, שלא רק הג'יהאד, לחמאס, שינטרל לנו מתל אביב ודרומה, ואנחנו צפויים לליבת המדינה, למהומות אדירות של ערבים קיצוניים שיראו בכל מי שעובר דרכם בחגיגה של המלחמה, כוללת ענת פעם אחת לתת מכה שוקליה למדינת ישראל. וכל זה צהל במשך הדרג המדיני והביטחוני לא הכין את עצמו במשך שנים ארוכות. עסקנו בסבבים מול עזה, כל סבב מדברים, מספרים על ניצחונות, עסקנו בירי על הסורים. מה לדעתך צריך לעשות, אלוף ברי? כיבושה של עזה, שהם חוששים מזה מאוד. ולא הכנו את המלחמה, ולמה אני מתכוון? אני לא יודע אם אתם יודעים, כבר אמרתי, תנו לי קצת זמן. חיל האוויר למשל, שעושה עבודה מצוין שהוא טס, לא יוכל להמריא מהבסיסים, כי לא הכינו את הבסיסים מול הפילים. מה שאתה יודע, גנץ, לא יודע, לא הכינו את הבסיסים, למה? מה? לא שומעת. מה שאתה יודע, גנץ, לא יודע? בוא נעשה לך, לפני 3 חודשים ישבתי מול הרמטכ"ל, מפקד חיל האוויר, אצלם בלשכה 5 שעות, הסברתי להם שהם בעצם לא יוכלו להמריא למטוסים. כן, קראתי את המאמר שלך בעקבות זה, כן. זה שבסיסי חיל האוויר... המסלולים לא יהיו מוכנים ואין יחידות שאמורות לטפל. אין היום יחידות לטפל ברציפות תפקודית. הם התפוררו בזה, הם לא מתעסקים בזה, זה נורא. לא, אז ישבת מולם כל כך הרבה שעות, ומה, אני מנסה פשוט להבין, עיניים להם ולא ייראו ואוזניים להם ולא ישמעו? תשמע, יש עוד שתי בעיות ואני אחזור אליהם. אני למה זה לא קורה. דבר, היפשה בעצם מילואים נמחק. קיצצו את הצבא לגודל שיכול להתעסק עם זירה ולא עם 5 זירות. היום הוא לא קשיר, לא מפעילים אותו כמפחדים חד וחלילה שמישהו יסרט, ולכן נפעילים רק חיל האוויר שלבד לא יכול לצליח מלחמות. ראינו עם חיל האוויר לא הצליח לשתק רקטות, לא עכשיו ולא בשומר החומות, איך הוא ישתק אלפי רקפות מכל המזרח התיכון על מדינת ישראל. ולכן היו צריכים מזמן כבר לתת לחיל האוויר תוספות של טילי קרקע, לייזר שיכול לעצור, נמם, היה צריך את חיל היבשה לאמן, לא מאמנים אותו. הוא בעצם מתדרדר עד חוסר יכולת תפקוד באופן מוחלט. עכשיו, הדבר השלישי שאני רוצה להגיד לכם, הוא הדבר הבא. הפריטו את צה"ל לחברות אזרחיות בנושא החזקה ולוגיסטיקה. זה לא רק האוכל, זה עוד הרבה דברים אחרים. זה תחמושת, זה דלק, זה אוכל, זה כל נושא הטיפול באמצעי הלחימה, הכל בחברות אזרחיות. זה נהגים שרובם הם ערבים. במלחמה הבאה, מפעלים חיוניים שהופרטו לטוות העזרה לצבא, והצבא איבד שליטה ואיבד אחריות על מה שקורה, רק 40% מהם מוכנים למלחמה, כלומר 60% לא מתפקד, זאת אומרת שהמלחמה לא תוכל להתקיים בכלל. לא מי שיביל את החמושת, לא? מבלי לפגוע בך, באמת, גם אתה אלוף, אני ראיתי שכל השנה הזו היה מאבק גדול מאוד על תקציבים לצהל, על 1.5 מיליארד שקלים לפנסיות תקציביות, בזה נאבק הרמטכ"ל, בזה נאבק כמעט דיפיל ממשלה בני גנץ, התקציב לא עלה בגלל התקציב זה. התקציב עלה ב6 מיליארד שקלים. אבוג, אני רוצה להגיד לכם, ואין לי זמן הרבה לדבר, לא צריך גרוש אחד נוסף לצבא הזה. בתרבות הארגונית הקלוקלת של הצבא, של חוסר משמעת, של חוסר בקר ומקב, של, סליחה, הטיית מכרזים ושחיתות בכל נושאי הקבלנים, מיליארדי שקלים הולכים לאיבוד מתחת לידיים. אם הצבא הזה היה מתנהל כראוי, אם התרבות הארגונית שלו הייתה כראוי, היינו את המיליארדים האלה שנאבדים בדרך, משום שהם לא חולטים בהם. אתה מתאר פה משהו מבהיל, אלוף בריק, אתה היית מבקר אני מתאר לכם משהו אמיתי, אני עכשיו אגיד לך, אני מתאר לך משהו אמיתי, כי כל מה שאני אומר אלו עובדות חיות בשטח. קודם כל, בזמן שהייתי מציב, 10 שנים הסתובבתי, כמו שאף אחד לא הסתובב בחיים בתוך הצבא. הפכתי כל רגל, 3 פעמים בכל יחידה במשך 10 שנים. 1,600 יחידות, ים אווירי, יבשה, לוגיסטי טכנולוגי.
קראתי את כל התוכות המאוד קשים של משרד של מבקר המדינה, מבקר הביטחון, מבקר הצבא. תקראו אותם, תמותו. כל מה שאני אומר כתוב שם, רק הם לא קוראים זה והם מסתירים את זה. דיברתי עם אלפי מפקדים בחיילים. אני מקבל תמונה נוראה בשיחות בארבע עיניים שיוצאים לספרים סיפור אחר. תגיד, אז מה, אתה ממליץ לי להתחיל להאמין בניסים, אלוף בריק? אני א' אומר לך שאם צהל לא יתעשת ולא יקבע, רמטכ"ל שיהיה מסוגל לעשות את השינוי המהותי ומה שקורה בצבא הזה, בתרבות הארגונית שלו, בדרך הניהול שלו, בזריעת חול בעיני הציבור, בכל מיני... אבל המטכ"ל הוא משהו משובט. אתה הרי יודע שהמטכ"ל הזה הוא כמו המטכ"ל הקודם וכמו המטכ"ל לפני כן, ואתה יודע שהרצי הלוי הוא ממשיכו של כוכבי, וכוכבי הוא ממשיכו של גנץ, ואיך, אתה יודע, בסופו של יום יש פה שיבוט. בוא ניתן לך מספר מפתיע. משנת יום כיפור 73 ועד היום 49 שנה, מתוך 13 רמטכ"לים היו 10 עם כומתות אדומות. עכשיו, מתוך פחות מ-10% מהלוחמים של צה"ל ממנים 77% של רמטכ"לים. כמו בית משפט עליון כזה. כותב מבקר המדינה, לינדנשטראוס, שבחירת הרמטכ"ל מתחת לרדאר, באפלה, ללא קריטריונים, כל שר הביטחון ורמטכ"ל בעצם פועלים על פי מהווהם, וכאן נוצר מצב של תהליך של חבר מביא חבר. ככה אי אפשר לבחור רמטכ"ל. אבל עכשיו יש לנו עכשיו את היועצת המשפטית לממשלה שאמרה ששיקולים ביטחוניים הם אלה שמחייבים כרגע בחירת רמטכ"ל, כנראה עוד פעם עם קומתה אדומה לפי שיטתך. אני אומר לך שזה חמור מאוד ההחלטה שלה. אני רוצה להגיד לך יותר מזה, שמדינת ישראל גם לאור דוח בקר מערכת הביטחון הייתה צריכה לבחור ועדה אובייקטיבית שיש בה אנשי ביטחון מהצבא, מהשבק וגם אזרחים, לתת מספר המלצות שהצבא רוצה שיעלו לדיון לנושא שלה, להביא את זה לממשלה, לא שם אחד ששר ביטחון קובע ורק על הפדנים, שבדרך כלל זה חבר מביא חבר כמו שראינו את זה עד עכשיו, אלא כמה שמות על פי קריטריונים, לא רק של יכולת מבצעית, אלא יכולת ניהול של צבא, יכולת של בקרה ומעקב, יכולת של תרבות ארגונית תקינה, וליצור מצב שיתחילו לטפל בצבא הזה. אוקיי, עכשיו לגבי שאלה ספציפית שוב לגבי החלטה של היועצת המשפטית לממשלה בהקשר של היציאה למבצע, שהיא קבעה שזה לא היה אמור להוביל למלחמה, לכן אין בעיה הייתה לא לכנס את הקבינט. השאלה שלי יותר עקרונית, האם זו החלטה שצריכה להיות בידיים של יועץ משפטי? ואחרי שהיא בדקה באופן פרטני לשיטתה. פשוט חמור, אין לי מילים להגיד. איך זה יכול להיות שהקבינט לא משתתף בהחלטות כל כך קריטיות? איך זה יכול להיות שהקבינט מדלגים עליו כל פעם מחדש, מציגים לו מצבות וזה נגמר? איך זה יכול להיות שמבצע שיכול להביא למלחמה כולה? תראו חבר'ה, אם חיל האוויר חד וחלילה היה פוגע בפצצה טועה ועשרות של ילדים היו נהרגים, זה היה מבעיר את יהודה ושומרון, זה היה מבעיר את האוכלוסייה הערבית בתוך מדינת ישראל, מכאן ועד התערבות החיזבאללה, המנחת קצר, והנה אתה במלחמה רב אזורית בלי שהתכוונת לזה בכלל. איך יכולה היועצת המשפטית לבוא ולהגיד, אין סכנה למלחמה, הרי זה קשקוש אחד גדול. אני אגיד לך איך אני חושב את זה מהזווית הפוליטית, אלוף בריק, כי אני כבראש ככה חושב. בא אליה בני גנץ או הראש השבק, אמר, שמע, אנחנו מתואמים עם החמאס, לא יקרה כלום. תקשיב, אוקיי. אני רוצה להגיד לך, וגם נניח שמתואמים עם החמאס, מה? אז מה אם נניח מתואמים עם החמאס ולא יקרה כלום? דברים קורים גם כשלא מתכוונים אליהם. ראינו איך חוצים לנו שלושה אנשים ומתחילה מלחמה. החמאס עכשיו שידר איתנו, אבל מחר הוא יהיה נגדנו. מי שבונה על זה שהחמאס עכשיו חבר שלנו פשוט עושה טעות נוראה. מחר זה יהיה ג'יהאד וחמאס ביחד. אז אני רוצה לשאול את השאלה הישירה. האם הפתרון ברצועת עזה הוא להמשיך בתהדיה והודנה וכו' ולאפשר המשך התעצמות, או לנסות לפתור את הבעיה הזו אחת ולתמיד בתוך רצועת עזה עם המחיר שצריך לשלם? לפתור את הבעיה הזאת פעם אחת תמיד, ואני אגיד לך איך. חיל האוויר לא יכול לפתור אותה, ראינו, הוא יכול להפיץ מלמעלה, אבל שום דבר אמיתי לא קורה. הם תחת לאדמה, הם כמעט לא נפגעים, התשתיות שלהם של הייצור לא נפגעות. ולכן צריך לשלב יבשה. תשאל אותי איך? לא לכבוש את כל עזה. אבל דרך אגב, אם היינו עושים את העונה, להעביר כמה יחידות מעבר לגדר, חמש שנים... אתה אומר שפרשת המטרו, בוא ניקח דקה אחת על פרשת המטרו, נשארו לנו שתי דקות, תודה מה, בוא נלך על זה. פרשת המטרו שבה דובר צהל לכאורה עשה תרגיל הפוך, והרמטכ"ל כוכבי כנראה חשש, ככה לפי דיווחים,
שיצאו גם על פי אלופים, טלב רם פרסם את זה, התרגיל הונאה הזה שקשל, שבעצם התכוננו לה 5-6 שנים, הרחיק את פתרון בעזה בכמה שנים טובות למען העתיד הפוליטי של גנץ וכוכבי? אני לא רוצה להגיד למען, אני רק רוצה להגיד לך, יש כאן חשש להפעיל של הצבא, להפעיל יבשה. אם ככה היינו מתנהגים במלחמות הקודמות, לא היינו חיים פה היום. אם ככה נמשיך להתנהגת, לא נחיה בעתיד. אי אפשר לנצח רק עם עבירונים, חייב שילוב בין יבשה לאוויר, ואיבדנו את השילוב הזה, כי אין לנו יבשה היום, כי מפחדים להפעיל אותה. המורל ירד, המוטיבציה ירדה, היום מצביעים המילואיניקים ברגליים ומביעים אימון בפיקוד הבכיר בסקר סודי שהיה לפני חצי שנה או שנה בצהל, ואנחנו בעצם בלי צבא היבשה. ואם תשאל אותי, הרי כוכבי מדבר כבר שנתיים על הקמת גופים רב-ממדיים, יש לו אחד כזה וחצי, כל היתר זה פשוט סיפורים, שיקח את האחד הזה ויפעיל אותו לנקודות חירוביות, לאותם מקומות שראשי יצפה נמצאים מתחת לבתי החולים, לסתום את הברות, להשפיל השאל. תגיד, אלוף בריק, אתה תהיה מוכן לדבר איתנו באחד השבועות הקרובים בתוך כדי התכוננות, אך ורק על נקודה אחת, על המטרו? בהחלט. לא רק זה, אני מבקש, אנחנו מסכמים, אנחנו מסכמים שעל המטרו אנחנו עושים רבע שעה, כי ירד קצת הלחץ, 10 ימים, שבועיים, אנחנו נכים, גם אנחנו נתכונן. המטרו בתל אביב, אתה מתכוון? לא, המטרו בעזה. אוקיי. סדר גמור. תן יותר מרבע שעה, תחו פעם ברצינות. יאללה, אתה יודע מה, אני לוקח לרעיון עומק של איזה 25 דקות. סגר. ונדבר על הבעיות הכל כך חמורות שלנו במלחמה הבאה, והחוסר מוכנות של דני יחיד יותר מה שאמרתי עד עכשיו. תודה רבה. בריק, אנחנו ממש מודים לך. אני באתי לדבר איתך על אלבום הניצחון של, איך קוראים למבצע הזה? בעלות השחר, ואיך אומרים, קיבלתי לילה של בלהות. תודה רבה. לא נצחון ולא בטיח, קשקוש וזריעת חול בעיניים, וככה לוקחים ציבור וכל הזמן עובדים עליו בעיניים. תודה רבה, אלוף בריק. נדבר, נשמע אותך בהרחבה, אנחנו יוצאים לפרסומות.